טוב, שלום לכולם. השבוע אנחנו הולכים לדבר על משדרי אינפרה אדום, להבדיל ממקלטי אינפרה אדום שדיברנו עליהם בווידאו הקודם. מי שלא ראה את הווידאו הקודם, תראו, אנחנו הולכים להשתמש בחלק מהדברים שלמדנו שם, וגם לבדוק את המשדר על ידי מקלט אינפרה אדום שבנינו בשיעור שעבר. אוקיי, אז מה שמשדר אינפרה אדום? משדר אינפרה אדום בעצם מורכב מלד, אוקיי, כרגע ברכיב שאתם רואים למטה פה יש 4 לדים, שיודעים לשלוח אותות אינפרה אדום למקלט. הקרן ששולחת את הקרן של האינפרה אדומה, הלד, אוקיי, גם יודע להעביר מידע מקודד בתוך הקרן הזאת של האינפרה אדום, ממש כמו שמקודדים מידע, למשל בגלי רדיו. גלי רדיו זה גלים, וגם בהם יש מלא מידע, אתם שומעים מוזיקה, אתם שומעים קול, יש מלא מידע בתוך הגל הזה, וכנ"ל גם בגל של אינפרה אדום אפשר לקודד המון מידע ולשלוח אותו למקלט. כשאתם לוחצים על שלט טלוויזיה על איזשהו כפתור, כבר ראינו בווידאו הקודם שהמקלט יודע להבין שפגע בו קרן אינפרה אדומה, וגם להבין מה הקוד שנשלח עליו. אז כמו השלט אינפרה אדום, גם פה במקרה הזה אנחנו הולכים לקודד מידע לתוך הקרן האינפרה אדומה, ולשלוח אותה למקלט שידע להבין מה הוא קיבל ולפעול בהתאם. עכשיו, זו דרך מצוינת, זולה ופשוטה להעביר מידע מרכיב לרכיב. כאשר אנחנו נראה עכשיו, אני אעשה לכם share screen לרכיב הזה שיש לנו פה למטה, ואתם תוכלו לראות, הנה פה, באיביי. אתם יכולים לראות שהרכיב הזה עולה 6 שקלים, זה ממש לא נורא. כל מה שאתם צריכים לרשום זה Transmitter Sensor Kit for Arduino, או משהו דומה, אתם תקבלו מלא משפחות של רכיבים, העיקר שתבינו שצריך להיות שם LED אינפרה אדום, שזה ה-LED הלבן הזה, וצריכים להיות 3 רכיבים, 3 בעצם רגליים לרכיב, Ground, VCC ו-DAT, ה-Ground ילך ל-Ground ב-Arduino, ה-VCC ילך ל-5 וולט, וה-DAT יתחבר לאחד הפינים הדיגיטליים בלוח ה-Arduino. במקרה שלנו למטה, אנחנו נוכל לראות שחיברתי את זה לפין מספר 2, נראה בהמשך. השנייה אני אחזור ללוח ארדואינו עצמו. בואו נחבר את הרכיב הזה, שעוד פעם אמרנו לו יש לו 3 רגליים, VCC, DAT ו-Ground, ואת שלושתם אני הולך לחבר למטריצה שכבר הכנתי מראש, שבו באמת 3 הרגליים מחוברות לאן שצריך, ושתשימו לב ש... זה, הכבל הירוק פה, שמחובר בעצם לפין של הדאט, מחובר לפין מספר 3 הדיגיטלי ללוח ארדואינו, ומה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לצרוף קוד לתוך הארדואינו, כדי שידע לשדר את מה שאנחנו רוצים. אני כבר צרפתי לו קוד מקודם, לכן אתם רואים את הלד האדום הזה מעבב פה למטה, אנחנו נראה מה צרפתי. אז בואו נעשה לכם share screen שנייה על ה-ID של ארדואינו, אנחנו יכולים לראות את זה פה, זה... אוקיי, אנחנו בטרנסמיטר. אז אתם יכולים לראות שאני משתמש באותה ספרייה IR Remote שהשתמשנו בה בווידאו הקודם. שימו לב, אפשר להשתמש בה גם למשדר וגם למקלט. אני מגדיר עוד פעם קלאס מסוג IR Send. אוקיי, הנה הוא פה. ואני מגדיר מה הולך להיות הלד שדר... הלד, סליחה, הפין הדיגיטלי, שאני הולך לשדר דרכו מידע ללד האינפרה אדום. אוקיי, פה רשום 3, כמו שציינתי קודם, ולוח ארדואינו, הכבל הירוק מחובר לפין הדיגיטלי 3, דיגיטלי. אוקיי, הקוד עצמו מאוד פשוט, אני שולח מידע למשדר הדיגיטלי של ארדואינו, שמעביר את זה ל-LED, שמשדר את המידע הזה הלאה. עכשיו, מה רשום פה? מה אתם רואים פה? רשום פה ככה, IR send, בסדר? הקלאס שהגדרנו פה קודם, נקודה. עכשיו אתם רואים, רשום פה send neck. מה זה neck? neck זה איזשהו שיטת הצפנה, נקרא לזה, שמצפינה לתוך הגל האינפרה אדום מידע. יש הרבה שיטות. נניח סמסונג משתמשים בשיטה מסוימת, בטלוויזיות של סמסונג. בטלוויזיות של LG אולי משתמשים בשיטה אחרת. NEC זה איזשהו פרוטוקול כללי מאוד, שהרבה חברות משתמשות בו. לקלאס הזה, IR Send,
יש הרבה פרוטוקולים שונים שאתם יכולים להשתמש. זאת אומרת שאם הייתם רוצים להדליק טלוויזיה של פנסוניק, הייתם כנראה משתמשים בקוד שלהם. אוקיי, פה רציתי לשדר מידע ללוח ארדואינו אחר, לכן אני זה שבוחר איך לשלוח את המידע הזה. כרגע החלטתי שאני שולח את זה דרך פרוטוקול שנקרא NEC. מה אני שולח? אני שולח את המספר 1, אוקיי, מחכה 1000 מיליסקנד, שזה שנייה, משדר מספר 2, מחכה שנייה, משדר מספר 3, וחוזר חלילה. זה אומר שכל הזמן במקלט אני אראה מספר 1, אחרי זה מספר 2, אחרי זה מספר 3, וכך הלאה. כאשר מה שמופיע במספר השני אחרי הפסיק, זה כמה ביטים אתם שולחים. אוקיי, מספר 1 בגדול זה מספר שהוא ביט 1. כן? אתם לא צריכים באמת 16 ביטים ל-2, אבל נניח מספר 3 זה כבר 2 ביטים. אם אני מייצג את זה בינארי. לכן, כדי שזה יהיה כללי, ואני לא אצטרך לחשב כמה ביטים אני שולח כל הזמן, אפשר לרשום פשוט מספר גדול וזהו, אני רשמתי פה 16, וזה עובד. צרפתי את הקוד הזה ללוח הארדואינו שיש למטה, ולקחתי את המקלט שבנינו בשיעור הקודם, ובדקתי מה אני מקבל. אז אני חוזר שנייה לארדואינו עצמו. אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות את המקלט פה, סליחה את המשדר, והנה המקלט פה נמצא לא רחוק, אני אשים אותו ליד, זה בדיוק המקלט שראינו בשיעור הקודם. אנחנו זוכרים שהלד השחור יודע לקלוט אותות אינפרה-אדומים ולהגיד מה הם, אז אני עובר, עושה עוד פעם שייר סקרין, הפעם לקוד של הרסיבר, אתם זוכרים? בווידאו הקודם זה הקוד שצרבנו לרסיבר, כשאמרנו, כשאתה מקבל מידע כלשהו, פשוט תציג את זה למסך. אז כרגע אני עובר לסיריאל מוניטור של אותו הלוח. אוקיי, ואנחנו יכולים לראות שמתקבל פה 1, 2, לפעמים 3, אבל לפעמים אתם תוכלו לראות שמתקבל garbage. אתם רואים המספרים הגדולים האלה. זה אומר שהיה איזשהו שיבוש בין המשדר למקלט. עכשיו, הדבר הזה יכול להיווצר משתי סיבות עיקריות. האחת, זאת הסיבה, אני עובר שנייה חזרה ללוח ארדואינו, זה שכשהצפתי את הלד, הצפתי אותו למעלה, אבל בעצם הוא משדר ככה, בכיוון הזה, ולא לרוחב. בסדר? כשהוא במצב הזה הוא משדר למעלה ולמטה, אבל אני צריך לשדר בצורה הזאת. אוקיי, כלומר, אתם צריכים להציב את הלד, ככה, נשים את זה כמה שאתה מיושר, ככה שהוא ישדר אופקית לכיוון המשדר שלכם. בואו אני אעבור חזרה לסיריאל מוניטור. אוקיי, עוד פעם סיריאל. אוקיי, בואו נראה מה יש לנו פה. עדיין יש לנו הפרעה, בואו אני אעלה אותו למעלה קצת. אוקיי, הנה, אנחנו יכולים לראות שעכשיו המספרים מתקבלים בסדר, זה פועל גם במרחקים גדולים. הבעיה במשדרי האינפרה-אדום האלה, שבאמת כל דבר יכול לגרום להפרעה. זאת אומרת שאם אני בא עכשיו ואני מזיז את היד שלי פה, אוקיי, הנה, אנחנו יכולים לראות שנוצרת הפרעה. אז גם הפרעה של יד או כיווניות לא נכונה של המשדר, יכולים לגרום לזה שהמספרים שמתקבלים בצד השני יתקבלו עם רעש, כל רעש קטן מסיט את המספר שמתקבל למספר אחר, ולכן הקידוד שלכם, או יותר נכון, הפענוח של האות שמתקבל, יכול לתת לכם פתאום תוצאה לא נכונה. לכן ההצעה שלי לכם זה לשלוח את אותו קוד כמה פעמים למקלט, זה גם מה שעושים במשדר הטלוויזיה. זה זה כך שגם אם יש הפרעה, המקלט שלכם עדיין מכל האותות שמתקבלים יבין שיתקבל האות הנכון, ויעשה את מה שהוא צריך לעשות בהתאם. אוקיי, למדנו עכשיו איך לצרוב את הקוד, ראינו שהוא מתקבל בצד של המקלט, הדבר הזה שאתם רואים מולכם למטה,
שנמצא עכשיו במרחק קטן מאוד אחד מהשני, יכול להיות גם ממרחקים די גדולים, כמה מטרים וזה עובד מצוין. כל המערכת הזאת עולה גרושים, כל מה שאתם צריכים זה כמה שקלים למקלט ולמשדר, ולוחות אינפרה, לא לקוחות לוחות אינפרה דומים, אלא כמה לוחות ארדואינו בשביל לשלוט במערכת, וזהו, ואתם יודעים לבנות גם מקלט וגם משדר, בצורה מאוד פשוטה, קלה וזולה. זהו, עד כאן, להתראות.